שלום גולשי הטכני נקודה קום, הטכני, אלן דותן שכטר. היי, מה נשמע? עוד תוכנית שלנו, בואו נתחיל מחדשות שלדעתי, אתה יודע, אנחנו חייבים לפתוח איתם לתחושתי. מקאפי, נכון? שמייצרת תוכנות... אבטחה, טבעית, פיירול, כן. הצליחה לדחוף שתלים רפואיים. זאת אומרת, הצליחה לחדור לשתלים רפואיים. כן, כן. עושה את ההבטחה למעשה של שתלים רפואיים. כן, מקאפי, שהתקנו אותם לפני איזה כמה שנים, הם הצליחו, זה משהו שחברות או חוקרים, חוקרי אבטחה, הצליחו ככה, לפעמים כן, לפעמים לא, מקאפי בעצם... הדגימו שהם הצליחו לעשות את זה בצורה מוצלחת, לתקוף במקרה הזה שתלים, שתלי אינסולין, שהם מיועדים לחולי סכרת, שמה שהם עושים, הם עושים הזרקת אינסולין בשביל להתאים את רמת הסוכר בדם. הם בעצם הצליחו לגרום לשתל להוציא הרבה יותר אינסולין ממה שהוא אמור להוציא, ולכך לגרום באופן תיאורטי לאיזשהו התקף אולי לבן אדם שהשתן מושלט, או אפילו לגרום למוות. והם הצליחו לעשות את זה עד מרחק של 90 מטר, שזה לא משהו, שזה לא כמו בלוטוס שאתה חייב להיות ממש יחסית קרוב, או אינפרה אדום, או דברים כאלה, 90 מטר זה מרחק יחסית גדול. אגב, איך הם הצליחו פיזית באמת לעשות? מה אתה אומר, 90 מטר, אתה מדבר פה על מרחק, זאת אומרת, מה, עם איזה מכשיר סלולרי, או עם איזה שהוא... כן, אין עדיין את כל הפרטים מזה, אבל השתל עצמו מקבל פקודות באופן הלוחותי, שזה מיועד למשל, אם צריך לבדוק את השתל, או אתה יודע, להפעיל אותו, לחבות אותו, לעשות כל מיני דברים כאלה, זה כל זה נעשה באופן הלוחותי, כשהוא מושתל בתוך הגוף. אז הם הצליחו בעזרת השליחה של הפקודות האלה בעצם לפרוץ למכשיר ולגרום לו להזריק הרבה יותר אינסולין ממה שהוא אמור להזריק. וזה ככה איזושהי הערה תמידית שאני אומר, שלפעמים אני חושב שאנחנו, כמו שהטכנולוגיה תעזור לנו, אנחנו לפעמים יכולים להיות סוג של עבדים של הטכנולוגיה הזאת, או אנשים שתלויים בטכנולוגיה הזאת ברמה שהיא יכולה, אתה יודע, להרוג אותנו, או להיות כלי שיכול להרוג אותנו. כן, אבל אני צריך לזכור שכל הדברים האלה אפשר לעשות, תמיד אפשר, אין דבר כזה בטוח, זאת אומרת, אין דבר כזה 100% בטוח, כי הבטחה זה משהו שכל הזמן מתקדם, כל הזמן צריך להתעדכן איתו, אבל אפשר, יש דברים שאפשר לעשות בשביל להבטיח אתה יודע, מה שאתה עובד עליו בפרויקט, יהיה יותר בטוח יהיה תמיד יותר ויותר בטוח. אין לנו פרטים עדיין, אבל אני מניח אין לנו פרטים עדיין מלאים בדיוק איך זה קרה, אבל זה עדיין מדהים שאפשר לפרוץ לשתלים רפואיים. גוגל מרוויחה רק $2 מהמערכות הפעלה של הסמארטפונים, נכון? כן, זה... אני עובר נושא, אני רואה. כן, סיפור אחר. זה משהו כזה ש... פשוט עדכון על איך הולך עם המחירות של הסמארטפונים, זה נותן את ההשוואה הזאת שגוגל לא, כרגע לפחות לא מרוויחים הרבה על כל מחירה של מכשיר אנדרואיד, אבל אפל, כן, אפל במקרה הזה מרוויחים כמעט $600 על כל מכשיר. 500 שקל. כן, וחלק מהעניין הזה הוא בגלל ההסכם שיש, שלפחות היה קודם, הסכם בלעדיות בארצות הברית בין אפל ל-AT&T, שכל מכשיר, אייפון ש-AT&T מכרו, הם חלק מהכסף הזה הלך לאפל. וזה בהחלט העלה את הרווחים שם. אז אולי זה אפשר להעביר את זה לפינה הבינארית, שזה סוג של, אתה יודע, אולי נקודה לרעתה, אפס לאפל אולי, אני לא בטוח. יש, תראה, הקטע של להגביל בלעדיות זה סוג של ונדר לוק, זאת אומרת, אני רוצה את המכשיר הזה, אבל אני חייב ללכת עם החברה הזאת, שנגיד אני לא אוהב.
זה סוג של אפס, הייתי עושה. עכשיו אתה יכול לקנות, אם אתה רוצה שוקולד $4,600, נראה לי מחיר סביר, לא? כן, כן, שוקולד, כן, כאילו אתה... השוק שוקולד הוא, לא יודעת שהוא כזה על הפנים, אבל כן, זה בכלל. אבל, לא, אבל בעצם החידוש פה זה שיש מדפסת של תלת מימדית למעשה, שיכולה להדפיס לך חטיף או שוקולד, כן, חטיף שוקולד. זה יכול להיות כל צורה שלך. תמורת הסכום של $4,600. מה, אתה יכול לשים כאילו, אתה יודע, אתה מתיישב על, זה כמו שאתה מתיישב על מכונת צילום ואז הוא מוציא לך כאילו, אתה יודע, זה בתלת מימד כאילו? כן. זאת אומרת, חטיף בצורת תחת של מישהו? זה מה שאתה חותר עליו? וואי, אתה יודע, יש לנו, אבל בתלת מימד זה. כן, כן, זה בהחלט... טוב, בעשירי באפריל היה, מה, היום מותה של ויסטה? כן, יום גדול. זה למעשה לא יום אבל, למעשה יום חג. כן, יום חג מסביב לעולם. מה זה אומר יום מותה של ויסטה? היום הזה, ה-10 באפריל, היה היום שמייקרוסופט רשמית הפסיקה את התמיכה. התמיכה הרשמית לויסטה, זאת אומרת, מי שמעבר לזה אתם משתמשים בויסטה, זה... זה אומר שהעדכונים הפנימיים כבר פשוט מפסיקים, שזה ההתחלה של הסוף בשביל ויסטה. זה מין הדרך של מייקרוסופט פשוט להגיד לאנשים שמשתמשים בויסטה, לכו תנסו משהו אחר. תבדקו את המוצרים האחרים שלנו, אולי תנסו מיליון 7 או 8. כן, או תחכו איזה כמה חודשים ואז תלכו ותקנו איזה מחשב חדש, כי אתם חייבים, כי זה מיליון 8, אז תלכו... אבל אתה עכשיו... אוקיי, ומה קורה עם אפל? עוד פעם אפל, מסתבר שאפל עושה איזשהו תיאום מחירים בעצם לאיבוק, זה החשד של מחלקת המשפטים, משרד המשפטים בארצות הברית? כן, זה נראה שאולי שהם רוצים, זאת אומרת, בודקים את העניין שאולי לתבוע את אפל על זה שהם עושים איזשהו תיאום מחירים עם האיבוק, עם האייפד שלהם. יש פה בעצם, שוב, אני עוד פעם, אפל עוד פעם, אני חושב שהיא מתפסת גם כתאגיד הדורסני, ואתה יודע, שהוא יותר, לפחות בתחושה, יותר דורסני ויותר מוכוון רווח, שוב, בלי לקבוע בשאר האנשים, אבל נראה שהוא יותר, שהוא מוכן לדרוס הרבה יותר בשביל להגיע לשם, שזה סתם תחושה כזאת. לא, יש שם משהו, תראה, יש את כל ה... זאת אומרת, גוגל נגיד, או אפילו, אתה יודע מה, אפילו מייקרוסופט שבשנים האחרונות, בטח מה שביל גייטס עשה, זאת אומרת, קצת איזן את ה... לא יודע איך להגדיר את זה, אבל את המוכוונות רווח המאוד, אתה יודע, מאוד... יש את העניין הזה של אפל, אבל זה משהו שהיה קיים כבר הרבה מאוד זמן, של... מה שקוראים לו ה-Vendor Lock-in, שבעצם אם אתה קונה, אתה יודע, יש איזה יתרונות מסוימים, יש איזה הרבה חסרונות, את הקטע הזה שאם אתה, אני קונה מחשב של אפל, אני חייב לשים עליו את התוכנות הללו, ואני לא יכול, אני רוצה לקנות אייפון, אז אני חייב ללכת עם אייטונס, וזה, אתה יודע, רשמית אי אפשר, כאילו, חוקית, אי אפשר לעקוף את הדברים האלה, אתה חייב ללכת ו... אתה יודע, לפרוץ את ה... לעשות ל-jailbreaking למכשיר שלך, רק אם אתה רוצה להתקין על הדברים אחרים, וזה זה, זה ההגבלה הזאת של אפל, של אני חייב ללכת בדרך, או בדרך של אפל, או ללכת עם משהו אחר. כן. זאת אומרת, שזה כן, זה משהו שהם עושים כבר הרבה מאוד זמן, זה לא משהו חדש. אז כן, כן, אתה יודע, אפשר להגיד את זה גם במובן הזה, שכאילו נראה שאפל נתפסת קצת יותר, יכול להיות שזה אולי רק התדמית התקשורתית שלה, אבל אולי לא, כי אני חושב שיש הרבה תמיכה בקרב בלוגרים של טכנולוגיה שהם מאוד אפל פנבויז כאלה. יש המון עיתונות שהיא מאוד מפרגנת, אתה יודע, יוצא אייפון ויוצא אייפד, אז כל העיתונות כאילו מתגייסת לסקר את הדבר הזה, שהוא קצת לא ברור לי, זאת אומרת, אתה יודע, ברמה מאוד מקצועית, קשה להגיד שמדובר באיזושהי בשורה טכנולוגית, אתה יודע. אין שום חדש, אין שום חדשות מבחינה פונקציונלית.
מבחינת הדברים. זה, דיברנו על זה גם בתוכניות קודמות, זה עניין של הכסף הולך מהפיתוח, הולך למחלקת השיווק ולמחלקת ה... גם למחלקת ה... המשפטים של אפל. לתבוע חברות אחרות על פטנטים ולשווק את המכשירים כמה שיותר. הנה, עכשיו אני אעשה קטע קישור די גרוע, That's what she said, בשביל שנגיע ועושה לפוקליקטיקה שמדבר על טרולינג. שלדעתי הרבה אנשים שרוצים להתחיל טרולינג עושים That's what she said. סוג של... המעבר היה חלק, כן. על פוקליקטיקה, מסתבר שבאריזונה טרולינג יכול להכניס אותך לכלא ל-25 שנה, או איזושהי חקיקה במדינה מאוד מתקדמת וליברלית הזאת, סתם. ארצות הברית באופן כללי אולי חלקים, אבל אריזונה לא בדיוק חלק מה... כן, החוק החדש הזה... מה שאני צריך בעיקר מאריזונה זה קקטוסים, אינדיאנים וחייזרים לדעתי, לא? ודינוזאור. כן, ומס, אם אתה... כאילו, זה באזור, זה ניו מקסיקו, אבל כן, זה האזור הזה של ניו מקסיקו, אריזונה כזה. יש רוכב על דינוזאור לדעתי, זה שם, לא? יש, כן, יש, יש כל מיני... אז מסתבר שהם רוצים להעביר איזו חקיקה, שאם אני אציק או נפגע להם באנשים דרך האינטרנט, טרולינג. או עליב אנשים באינטרנט, אני אוכל לשבת 25 שנה בכלא. מישהו לקח קשה את הטוק בכך, נכון? לגמרי. מישהו ממש טוב בזה. זה מדובר פה על חוק ההאוס של אריזונה, חוק מספר 2549, שכרגע עבר, יש את ה... זה צריך לעבור את ההאוס, בית הנבחרים, הנציגים, ואת הסנאט. של אריזונה, וזה עבר את שניהם, וזה כרגע מחכה לחתימה של מושלת, של מושלת אריזונה, וזהו, זה אומר שזה כבר כמעט חוק. אז אני חושב שבהקשר שלה אפשר להגיד, that's what she said, כאילו, אפשר להגיד את זה. אוקיי, בסדר, אז אתה יודע, אני מקווה שזה לא יקרה בסוף, אבל... כן, אבל זה, זאת אומרת, החוק אומר שבמידה וימצאו, זאת אומרת, ימצאו אותך השם, אז יש מינימום שנתיים וחצי בכלא, ועד 25 שנה. וואלה. זה כן. אוקיי, לא נעים. אז בקיצור, אוקיי, אז דבר נוסף שאפשר להגיד, אתה יודע, עם קשר או בלי קשר, איראן מתכננת. יכול להיות שזה קשור, לא תכננו את זה, אבל הידיעה הבאה היא על איראן שמתכננת להתעתק מהאינטרנט ולהפעיל אינטרנט, זאת אומרת גרסה אלטרנטיבית משלה, אבל זה לא בדיוק a great firewall of China, זאת אומרת זה לא שחלק מהדברים מהאינטרנט יכולים להיכנס, אלא היא רוצה פשוט אינטרנט שרק טיפה באיראן. כן, רשת פנימית. רשת פנימית, נכון. אינטרנט. בניגוד לאינטרנט, זה אינטרנט, שזה הכוונה איזה רשת פנימית. כן, שזה הרעיון הוא פשוט להגביל, אנחנו נלך, איראן בעצם רוצה להגביל את הגישה של האזרחים שלה לאתרים או לאינטרנט, בזה שהם פשוט ייצרו את הרשת הפנימית שלהם, ואז לא תהיה שום גישה למשהו חיצוני, שזה המשך ל... העניין הזה ש... אתה יודע, דיברנו על זה שהם רוצים להגביל את הפורנוגרפיה וזה, אז פה זה צעד אחד יותר. כן. מעבר שפשוט לא לתת שום גישה חיצונית. עכשיו למעשה, באמת, בניגוד לסין, שסין עוד יכולה, אמרנו, עם תור ועם כל מיני דברים כאלה, סין יכולה, או VPN, סין כאילו יכולה לעקוף את החומה באיזושהי דרך, פה סין, אין אפשרות. כן. פה פשוט זה, אין, מה שיש ברשת זה מה שיהיה לך. כן, אם יש לך רשת אינטרנט שהיא בעצם לא מחוברת פיזית למשהו חיצוני, אז כן, אם אתה מחובר לרשת הזאת וזה כל מה שיש לך, אז אין לך שום אפשרות לגש למשהו חיצוני. פיזית. כן, פיזית. חייב כבר להשתמש ב, אתה יודע, איזשהו חיבור חיצוני בשביל להתחבר שם. אם זה בעצם ילך לכיוון הזה, אז לא תהיה שום אפשרות להתחבר לאתרים חיצוניים. לא יהיה אפשר לעקוב אותם כי פשוט לא תהיה גישה פיזית אליהם. אוקיי, אתה יודע, קצת עצוב, לפני כמה זמן דיברנו על
התפתחות של יחסים בין ישראלים לזה, כנראה שלא נוכל לדבר איתם. כן, אבל זה משהו, זה כרגע, שוב, זה משהו בדיבורים כרגע, שהם, יכול להיות שהם הולכים לכיוון הזה, אבל לבנות רשת פנימית זה משהו שלוקח זמן, זה לא יקרה מהיום, אתה יודע, מהיום למחר, זה משהו שיש זמן עד שזה יקרה, אבל זה משהו שהם הודיעו על זה שהם רוצים לעשות את זה, אז בהחלט לא נראה טוב. אוקיי, בוא נעבור הלאה. אנונימוס תוקפת אתרים של ממשלת בריטניה, ממלכה מאוחדת, מתקפת דידוס. אין פה משהו חדש, אבל אתה יודע, אני מניח שאנונימוס עושה את הקטע שלה כל שבוע ורוצה להישאר בתודעה, אז היא עושה את המתקפות האלה. בוא נעבור הלאה, אין פה משהו חדש, נכון? אין פה סיפור חדש. לא, הם התקיפו, זאת אומרת, התקפות... רק באמת, עניין יותר פורמלי בהקשר הזה, אנונימוס מדווחת על זה באיזשהו חשבון טוויטר שלה, נכון? כן. כן, יש חשבון טוויטר רשמי. יש חשבון טוויטר רשמי למה שקרה, לאנונימוס. אף אחד לא מצליח לאתר את החשבון טוויטר הזה, לא יודעים מי עומד מאחוריו? לא, יש עדיין, יש דרכים להישאר אנונימי בצורה מסוימת, אתה להפוך את זה ליחסית קשה אם אתה, אתה יודע, אם אתה רוצה לי, אתה יודע, נגיד יש לך, אתה רוצה רק לשלוח דברים לטוויטר, אז עדיין יש. זה גם, יש, אתה יודע, יש אפשרות להפריד את הדברים האלה. אנשים שנגיד שולחים את הפרטים האלה לטוויטר, לא, הם לא דווקא אותם אנשים שפורצים למקומות הללו. אז זה מין סוג של דובר אנונימוס. כן, יש אפשרות. אוקיי, מרילנד הולכת לאסור את האופציה הזאת של דרישה של מעסיקים לחייב אותך, לחייב או לבקש ממך לתת את הגישה לחשבונות המדיה, הרשתות החברתיות שאתה חבר בהן, בעיקר זה היה פייסבוק, לדעתי גם פייסבוק מלחמה בזה. רק בוא נחזור לסיפור פה. דיווחו שהמון מעסיקים בארצות הברית מבקשים לא רק את לדעת מה החשבון הזה, אלא פשוט גישה ממש, שם וסיסמה, לבדוק מה עשית ומה אמרת מה עשית, גישה לחשבון הפייסבוק שלך, אתה יודע. כן, היה, זאת אומרת, יש פה, מלבד דפי של פייסבוק פורץ את הפרטיות שלך, גם המעסיק שלך פורץ את הפרטיות. אתה יודע, זה אובר. כן, זאת אומרת, זה ממש נותן גישה לדברים, אתה יודע, לדברים אפילו הפרטיים שיש שם בתוך הפייסבוק, שאתה לא שם באופן ציבורי. כן, נכון. הרי יש לך כל מדיניות הפרטיות החדשה לכאורה של פייסבוק, מאפשר אותך להסתיר דברים ולשים אותם רק כשהחברים שלך יראו, או רק כשאתה תראה אותם או דברים כאלה. פה למעשה זה מבטל הכל. מה זה מבטל? המעסיק שלך יכול לראות גם דברים ששמת רק לעצמך, או צ'אטים שניהלת עם אנשים. כן. מצחיקה אותי הדמורה של פייסבוק. פייסבוק למעשה אומרת, אתה יודע, זה לא מה שהיא אומרת בזה, אבל בפועל היא אומרת, רק אני. זה לא הפרטיות שלי, זה הפרטיות שלי. כן. מעשה אתם פוגעים בפרטיות שלי. אז מרילנד למעשה הולכת לעשור על זה, או שהיא עשרה את זה, נכון? הולכת לקבל. כן, הם רוצים, זאת אומרת, הם רוצים להעביר שם חוק שפשוט. זה עוד לא משהו ש... כן, זה בתהליכים. עד הדברים האלה לוקחים זמן על שהם עוברים. אוקיי, עוד, זה חדשות בטח יסמכו אותך. עוד מעבר לאופן סורס, הפעם מי, של מי בעצם? זאת סוכנות חדשה שקמה בארצות הברית, זה מה שקרה ה-Consumer Financial Protection Bureau, שזה סוכנות שהייתה בהקמה בשנים האחרונות. הם בעצם, הם מכניסים, נכנסים בכל ה... לוקחים את כל העניין הזה של הקוד, של קוד פתוח, ממש קרוב אליהם. הם אומרים שכל הפרויקטים שהם יפתחו, כל מיני תוכנות שהם יפתחו, הם ישימו על, הם הולכים לפרסם על גיטהאב. מבוססים על...
כן, כן, הם השתמשו בקוד פתוח, ואם הם, והם בתור סוכנות ממשלתית, הם גם יפתחו כלים אישיים שלהם, אז שהם יפרסמו גם כלים שהם פיתחו, הם יפרסמו את הקוד של הכלים הללו על, על GitHub. GitHub זה בעצם אתר, פלטפורמה שמאפשרת לעבוד או לפרסם קוד ולסנכן אותו לעבודה בין, אם זה בין משתמשים או בין מפתחים או מה שלא. אוקיי. אם זה היה לו פינה בינארית, שאנחנו נגיע לה בהמשך, אז היינו נותנים פה אחד ואפילו יותר מזה. כן, כן, זה נראה שהם הולכים בכיוון של מה שדיברנו על קודם, של הונגריה ושל מינכן ושל צרפת, ובכיוון הזה של, כן, של לאמץ את הקוד הפתוח. אני אומר, כל הכבוד שממשלות בעצם מבינות גם את הערך של זה, ולא רק, לא רק ברמה הכלכלית, אלא גם ברמה הדמוקרטית, זאת אומרת שאתה בעצם נועד לשרת את הציבור, אתה יודע, כמו הדמוקרטיה, ואני חושב שגם בתחושתי, האינטרנט גם קצת משנה את האופי, שוב, אני קצת סוטה מהנושא, אבל קצת משנה את האופי של הדמוקרטיות והשלטון של המדינה, זאת אומרת, היא הופכת להיות קצת יותר דמוקרטיה ישירה, זאת אומרת, אנחנו ממש יכולים לפנות למנהיגים, לפנות למשרתי הציבור, לשנות את הדברים, בין אם זה בקוד, בין אם זה בשיטות הפעולה, לאט לאט אנחנו רואים, אני מקווה, שזה ייתן יותר כוח לאזרח ופחות כוח לממשלה, אתה יודע, אולי זה... כן, כן, אני חושב שדבר כזה, לדוגמה, מה שהסוכנות הזאת עושה, זה משהו שצריך להיות כתוב שם. אם זה משהו של, לפחות, אתה יודע, שלא יפגע בביטחון הלאומי, אם אתה רוצה לקחת את זה בתור אתה יודע, הכלל היחיד, אבל כל דבר שהממשלה לפחות מפתחת, היא מפתחת בעזרת כספי משלם המיסים, אז בעצם בתור משלם המיסים, אתה ואני משלמים, כן, משלמים על הפיתוח של המערכות הללו, אז אנחנו אמורים לקבל את, אתה יודע, מה שאנחנו משלמים בשבילו. אז אני רואה את זה, כן, בתור משהו שזה צריך, אתה יודע, זו דוגמה לככה זה צריך לפעול. חוץ מזה, מלבד העניין הזה שזה חוזר לציבור, גם עצם זה שהציבור יכול לשנות את הדברים, שזה היתרון הגדול של קוד פתוח, אז אתה יודע, זאת אומרת, זה נותן לי אפשרות גם לעשות איזושהי עריכה מסוימת, איזושהי שליטה מסוימת במה שהממשלה עושה. זאת אומרת, אני יכול, אתה יודע, איזושהי דמוקרטיה להמונים כזה, שאני יכול לשנות דברים. שוב, אני יכול להיות שאפילו נגיע למצב שבו אני מדבר גם על דמוקרטיה ישירה, שהציבור, אתה יודע, נעשה ישיבה במהלך היום, לא יודע, אפילו ברמה המוניציפלית, ואנחנו נקבע את החוקים. נבדוק, נשנה מה שצריך, זאת אומרת, ממש ברמה היומיומית, כמו שאתה מדבר על הבטחה, אני מדבר על דמוקרטיה שכל הזמן משתנה ומתאימה את עצמה לחיים ולשינויים, לא להעביר חוקים במשך חודשים, אלא ממש, הציבור קובע. כן, דמוקרטיה בזמן אמת, שהכל יהיה שם פתוח ונגיש לכל הציבור 24 שעות ביממה, וכן, שכל אחד יוכל לתרום את הדעה שלו שם. Online democracy, real-time democracy. Real-time democracy, כן. Cyber democracy. Cyber democracy. לא, אני הולך אחורה, אתה יודע. סייבר, זה הורג אותי שאנשים שתקעים את זה. עדיין. כן. רפובליקנים שתושים בסייבר, אני יודע. תקשורת, באופן כללי. כן. אנונימוס עושה מעשה שרה פיילין למנהיגי טוניסיה, אפשר להגיד. היא חושפת אימיילים שלהם, היא פרצה לאימיילים והדליפה אותם לתקשורת. כנראה שזה לא כל כך מעניין, זה לא פורסם כל כך ברבים, נכון? או שאני טועה, אבל אני אגיד לך מה מעיקר אותי דווקא, אני חושב שאנשים קצת שוכחים בסיקור של הדברים האלה, זה שבעצם וויקיליקס, שהתחילה את כל הבלגן, זה התחיל באמת מהמון המון הדלפות של מידע, אנשים ידעו מה המנהיגים האלה עושים. ולאט לאט, אתה יודע, מידע, ידע זה כוח, ואם אנחנו יודעים גם מה יש להם באימייל, אז זה קצת יותר כוח, אז זה משהו כזה, אבל אתה יודע, אני חושב שבמובן הזה, ברגע שהמידע הזה מודלף גם, האינטרנט היא פשוט כאילו שחקה פה תפקיד שפשוט לא הכרנו, לא ידענו.
כן, זה משהו שאתה נותן את הפלטפורמה הזאת, אז לחשוף את השטויות הללו, את הסודות הללו, אז כן, זה בהחלט. אני אומר, וגם במקומות שבהם לכאורה האינטרנט הוא כאילו לא, הוא פחות מפותח, אתה יודע. לכאורה, למרות שאני, שוב, לא יודע, פוליסיה, זה לא... אתה מכיר להביא לך... כן, אתה מדבר על אימיילים, משהו שהיה כבר הרבה מאוד זמן, אז זה לא ש... טוב, ופריצה מביכה בארצות הברית, נוספת, מדיק אייד, שזה מענה למעשה לאוכלוסייה ענייה, זקנה, נכון? כן, אחד מהסוגים של הביטוח לאומי מאוד מסוים לאוכלוסייה מסוימת בארצות הברית. קשה לדבר על מערכת רווחה בארצות הברית כי אין ממש, אתה מתקשה למצוא את המושג המאוד... כי אין. אז זהו, הפריצה הייתה בעצם למחלקת הבריאות של יוטה, ומשם מה שיצא הוא שגנבו בסביבות 500,000 רשומות משם, ובערך 280,000 social security numbers, שזה מקביל לתעודת זהות. יוטה. יוטה, כן. מדינת יוטה. איפה שהמורמונים נמצאים, לא? זה מרכז המורמונים בארצות הברית, כן. סולט לייק סיטי. זה נמצא שם, כן. יכול להיות שהם לא שמו מג'יק אנדרוויר, וזה קרה? יש סיכוי, כן, כן. הם צריכים לשים את אולי את התחתונים מסביב לשרתים, ואז הם שכחו לעשות את זה. או שהם צריכים להתקשר לכוכב קולוב. כן, יכול להיות. אני חושב שזה אחד מהם, כן. דת מרתקת, דת מרתקת לחלוטין. תנסו את זה, גוגלי. בואו נעבור להסבר הטכני. מסתבר שיש ספק אינטרנט שהולך לשים את הפרטיות שלכם, לתת עדיפות עליונה לפרטיות. מי זה? מה זה? איפה זה קורה? מה הסיפור? זהו, זה משהו, זה בתהליכים כרגע. כן, זה בתהליכים כרגע, אבל זה יש ניסיון בארצות הברית לפחות להקים ספק, ויש ספקים, יש כבר, אתה יודע, מלחמה די גדולה בין ספקיות אינטרנט בארצות הברית, אבל זה נראה שזה תשובה למה שקורה בשנים האחרונות, לכל העניין, בעיקר לדברים כמו סופה ופיפה וסיספה וזה, שזה אמור להיות ספק אינטרנט, שכן, ששם את הפרטיות של המשתמשים שלו בעדיפות לפחות יותר גבוהה מהחברות האחרות. אוקיי, איך זה אמור לעבוד בפועל? זאת אומרת, מה בגדול הרעיון? זהו, הרעיון בגדול הוא שיש את הגישה הזאת, הגישה הכמעט חופשית שיש לממשלה לנתונים על משתמשים של ספקיות אחרות, כמו AT&T וורייזן, שמבקשים משהו, אז ישר נותנים את זה בשמחה, אז לפחות הטיעון של הספקית פה, הוא שהם ינסו כמה שיותר להגן על הלקוחות שלהם, בזה שהם לא ישר, הם יילחמו למען הפרטיות. זאת אומרת, מבחינה טכנולוגית. משפטית. משפטית, לא מבחינה טכנולוגית, לא אפשר. לא, שהם ישתמשו בעורכי דין שלהם להילחם בדברים הללו. בנוסף לזה ש... כן, אבל מבחינה טכנית גם, מבחינה טכנולוגית, גם הלוגינג, הרישומים שלהם לא יהיו מקיפים כמו שיש אצל הספקיות האחרות. אגב, האם באמת יכולים ליצור מין רשת, שוב, זו שאלה קצת תמימה, באמת רשת שבה אין לוגינג, זאת אומרת, הלוגים לא נשמרים. כן, יש... טכנולוגית זה אפשרי, יש דוגמאות לדברים כאלה כמו רשת תור, שזו רשת שמיועדת לאנונימיות, אם אתה רוצה להיות אנונימי בצורה מסוימת, יש הצפנה גם, אבל אין שם רישומים, אין רישומים של התעבורה שקורית שם, רישומים זה כבר יהיה צריך להיות משהו חיצוני, אבל ברשת עצמה אין רישומים של מה שקורה. אוקיי. אז איפה זה עומד כרגע? זאת אומרת, זה משהו שממתינים לו? זה משהו שכאילו כרגע... זה משהו בבנייה, אבל כמו שאמרתי, יש כבר חברות ספקיות מבוססות ומאוד מאוד גדולות בארצות הברית, כמו
AT&T וקומקאסט, שכמובן לא יצאו... עכשיו, בוא אני אשאל את השאלה, שזו אולי, אתה יודע, השאלה ששמעתי גם כמה מהטיעון כאילו הרפובליקני, אני חייב להיות פה את הטיעון הרפובליקני לפעמים, מה יש לך להסתיר? מה יש לך להסתיר אם אתה תגלוש באינטרנט? מה יש לך להסתיר? כן, איך אתה עונה לתשובה? יש, כן, הטיעון הוא שכן, אם אין לך מה להסתיר, כאילו אם אתה לא עושה משהו לא חוקי, אז אין לך משהו להסתיר. במקרה הזה אנחנו רואים דוגמאות למשהו כמו, אתה יודע, דברים כמו פיפה או סופה שניסו להעביר, שהיו הולכים ותובעים אנשים, אפילו אם הם לא עשו דברים לא חוקיים. אפילו אם אתה הולך, אתה יודע, לאתרי ביטורנט ומוריד משהו חוקי לגמרי, אבל מאתר ביטורנט, אז היית יכול, להתבע על זה. שזה משהו ש... שבעייתי, או סיספה עכשיו. אני הייתי אומר, נותן תשובה אפילו יותר פשוטה מזה, שאומר, זכותי, אתה יודע, זה זכות יש לי. כן, זה זכות לפרטיות. כן, יש גם את התיקון הרביעי לחוקה פה בארצות הברית, שמגן על החוקיות, אבל זה גם משהו שבזמן האחרון. אבל השני לחוקה, אני חושב, לא, השני זה על נשקים. כן, אני אומר, הם התקיעו בתיקון השני, אני חושב, לא הגיעו על התיקון הרביעי. כן, האמת שיש גם, לאחרונה, יש פה גם בעיה עם התיקון הראשון לחוקה, שנותן לך את החופש הדיבור, שזה משהו בשנים האחרונות בארצות הברית זה יש... גם באינטרנט אנחנו רואים את זה, אבל... כן, החוק הזה באריזונה, לדוגמה. כן, בוא עוד סוגיה שעוזרת לנו גם, לא לעקוב עלינו, do not track, נכון? כן. ולמעשה תוספת, נכון? לדפדפן, לפיירפוקס, נכון? זה יהיה איזשהו סטנדרט שמוזילה, זה לא של... אז מוזילה הם, כן, הם יצרים את פיירפוקס, אבל זה משהו שמוזילה בעצם, שהם בפני עצמם הם non-profit, מוזילה. אז הם מנסים להעביר את הסטנדרט הזה, שבמידה והוא, אתה יודע, יאמצו אותו, הם מנסים שיצרני דפדפנים ואתרים גדולים יאמצו את הסטנדרט הזה, שבעצם מורה לדפדפנים על ידי האתרים לא לעקוב אחרי הגולש. שזה מין תגובה כזאת לכל מה שנקרא tracking cookies, שעוקבים אחרי גולשים בין האתרים שנמצאים בהם. זה לא יכול לפגוע קצת באופן תיאורטי, במודל פרסום נגיד של גוגל או פייסבוק? בצורה תיאורטית, כן. כן, זה משהו שיכול לפגוע בהם בצורה די קשה. אני חושב, אז, אבל אולי אתה יודע, למעשה אם אתה מחובר לתוך המערכת, אז השימוש בדפדפן לא כך יעזור, אני חושב. אם אתה עושה כמו... באיזה צורה? נגיד אתה מתחבר לפייסבוק, אתה עושה לוגין לפייסבוק, אז הם יכולים לעשות רישום הרבה יותר מדויק מאשר אתה, נגיד, עושה חיפוש בגוגל בלי להתקבל. כן, פייסבוק כבר עושים, גם גוגל עושים, כל... זה העניין הזה של tracking cookies, לדוגמה אתה מתחבר לפייסבוק, אז יש לך את המידע הזה נשמע בתור... כתוב אצל גוגל, אצל פייסבוק במקרה הזה, שהתחברת ואתה מחובר, אבל הוא גם נשמר אצלך במחשב, וכל אתר של נגיד שם כפתור לייק יכול, פייסבוק יכולים לעקוב אחרי זה, זה משהו שכבר, כן, שכבר קיים. זה עניין של לאמץ את זה, זה יהיה יותר עניין של אמון בצורה מסוימת, כי גם הדפדפנים צריכים. כי פייסבוק תאסוף את המידע, בלי קשר לזה. כן, גם גוגל במקרה הזה זה משהו שיפגע, יכול לפגוע בצורה די קשה במודל של גוגל. לא, אני אומר הפוך, אני אומר שבפייסבוק לדעתי זה פחות יפגע, בגוגל אולי זה יפגע יותר, כי גוגל, נגיד, אתה הרבה מחפשים, הם לא מחוברים לגוגל. אבל יש את גוגל פלאס, שאתה יודע, אנשים מתחילים לשים, נגיד, עוד לא בגודל של פייסבוק, אבל אנשים כן מתחילים לשים, נגיד ואתה... רק אני רוצה שנבין על מה שאנחנו מדברים. אני טוען שפייסבוק לא תיפגע מזה, בגלל שאתה צריך להתחבר לשירות, ואז, זאת אומרת, הקוקיז הם...
אתה יודע, הם לא נותנים לה, לעומת, אתה יודע, הם נותנים לה פחות מידע עם מה שהם נותנים לגוגל. כן, אבל הרעיון הוא שאם הם כן תומכים בסטנדרט הזה, אז הם צריכים, בשביל לא לעקוב אחריך. אם דבר כזה באמת יקרה, יש פה סוג של, אתה יודע, של נאיביות, שכאילו אומר, פייסבוק, הנה, תעשו את זה, תלכו נגד המודל הכלכלי שלכם ותעשו את זה, תהיו נחמדים. זה למעשה מה שאתה אומר. כן, זה בעיה, כי זה קצת מתעלם מהעניין הזה שבסופו של דבר החברות הללו יש להם את המודל העסקי שלהם, הם מרוויחים כסף מזה שהם עוקבים אחרי גולשים, וזה בעיה. אוקיי. בעיה להגיד להם לא, כאילו, שוב, חוזר לכל העניין הזה של כן, אתה משתמש בזה, אז אל תצפה שלא יעקבו אחריך, אבל כאילו זה המודל העסקי של החברות הללו, מזה הם מרוויחות. אוקיי, בוא נעבור לפינה הבינארית שבה אנחנו באמת קובעים מי ה... 0 ו-101, עוד חדשות מאפל, מה החדשות של אפל? אני לא... יש את ה... לא, אני חושב שאפל עוד פעם נמצאת פה. כן, אפל נכנסים שוב ל... אני חושב, זה המשך. אפל לא פחות אוהבים את אפל בפייסבוק, זה מגיע מאפל. כן, זה המשך לסיפור שהיה, שדיברנו עליו קודם, על הבוטנט שהיה, שתקף יותר מחצי מיליון מחשבי אפל, הבוטנט פלשבק, המאלוור, הוא בעצם בנה את הזה, את הבוטנט. אז מה שקרה הוא שהחברה שמצאה את ה... את הבוטנט, את המאלוור הזה, יצרה קשר עם אפל, והם טוענים שאפל בעצם נפנפו אותם, הם פשוט לא יצרו איתם קשר בחזרה, והתעניינו מה קורה שם. ושהם, אפל פנו לרשם דומיין של אחד מהשרתים ששלט על הבוטנט הזה, וביקשו מהם לסגור אותו. עכשיו, האפס פה בצורה מסוימת הוא זה שהם לא, הם לא, הם לא שיתפו פעולה עם החברה הזאת שמצאה את ה... אתה אומר זה חצי אפילו, לא בטוח שזה אפס מוכר. זה חצי אפס, כן, זה חצי. בצורה מסוימת, זה לא, זה בהחלט לא אחד, אין פה אחד. יכלו לתת. אין פה אחד, כן. זה, אבל הרעיון הוא זה פשוט, זה גם עדכון כזה לסיפור שהיה. אז בואו נגיע לאפס המשמעותי של העניין, מרצדס, יצרנית מכוניות, טוב, זה כבר לא סיפור חדש, יש במכוניות של השנים האחרונות, יש מחשבים למעשה בתוך הרכבים שלנו, זה כבר לא מערכות שאתה יכול לתקן אותם, לפתוח את המכסה מנוע ולתקן אותם, זה כבר תוכנות זה, ומרצדס מאפשרת עדכון של ה... תוכנה של המערכת באופן מרחוק. היא תוכל להדכן את זה בשלט החוק. כן, זה מה שנקרא לעשות פושינג, זאת אומרת לדחוף בעצם את העדכונים הללו, את השינויים הללו, במידה והם מוצאים איזשהו משהו, איזושהי בעיה. אפשר להגיד שזה יהיה מכונית בשלט החוק? זהו. הבעיה היא פה ש... כן, הבעיה היא פה שכשאתה פותח את האופציה הזאת, אז כן, זה גם פותח את האופציה לבעיות נוספות, או בעצם לגישה לאנשים שלא אמורים לגשת למערכות הללו. או להקר. ואנחנו שומעים על דברים כאלה מדי פעם, שאתה יודע, אנשים שלא אמורים לגשת למערכות ניגשים אליהם, כן, האקרים למיניהם. לפעמים אנחנו שומעים על זה, לא כל שבוע. כן. לא, זה לא שכל יום זה קורה, זה לא משהו. השאלה היא כמה עדכונים מדובר, זאת אומרת, נראה לי משהו ש... לא, זה מדובר פה על תיאורטית על עדכונים של, אתה יודע, אם הם יוצאים עם גרסה חדשה, או הם צריכים לתקן איזה תיקון הבטחה, או מה שלא יהיה, אז יש להם את האופציה לגשת מרחוק ולהתקן את זה. שזה פותח את האופציה הזאת גם לתיאורטית, לאנשים ש...
יכולים לפרוץ. תקשיב, אני, הייתה אופציה, לא מזמן דיברנו על זה ש, של אחד מהבסיסים של שיגור, מה זה, של, מה זה, שיגור קורים גרעיניים או משהו כזה, לא? זה, צריך לפרוץ אליו. נראה לי שלא לפרוץ במרצדס, זה לא כזה פרוצה. כן, זה היה עם הסקאדה, זה היה עם המערכות שבעצם הפעילו את זה, ושאפעילו מפעילות, הרבה מפעלים והרבה... וגם מפעלי גז וכל מיני דברים שכן, שבכלל לא היו מאובטחים. אנחנו יכולים לדבר על זה, טוב, אתה יודע, אנחנו נותנים פה אפס למרצדס, למרות שאני מניח שהרבה אנשים שאולי ייתנו להם אחד, אבל לתחושתי זה לא הכי בריא בעולם, שוב, אני לא חושב שאנחנו, אתה יודע, גם לא הייתי נותן להם פה, למרות שאני מההתחלה אמרתי שאפס, אבל מההתחלה אולי צריך לחשוב, אולי יש פה, אתה יודע מה? יאללה, יפה. כי אני מתלבט, כי אתה יודע, יש פה בעצם איזשהו מנח, אולי איזשהו היגיון מאחורי זה, לחסוך משהו מהצרכן. תראה, בזה שנגיד אתה חוסך איזשהו... כן, אתה רוצה שיכניסו לו לרוורס פתאום שהוא באמצע. כן, כן, או פשוט ללחוץ על הגז עד שכבר לא אפשר ללחוץ, אתה יודע, זה נותן איזושהי גישה בעייתית פה לכל המערכת הזאת. כן, אף אחד לא רוצה שינגעו לו, אתה יודע, זה כמו ה... שמישהו דוחף לך את היד להגה ואיזשהו, כן, אני מניח שאף אחד לא הפסיק. MPAA, אני לא חושב שאי פעם הם יקבלו פה אחד, אלא אם כן הם יגידו שהם. זה, אז חדשות מ-MPAA, לכאורה מסתבר שאם אתם מתניעים וידאו, ואם אתם מכירים אמבד, אתם עושים לוידאו, אתם לכאורה, אני משמש בשפה המשפטית הזאת, פוגעים בזכויות יוצרים, נכון? זה מה שזה אומר. זה איזושהי פסיקה חדשה. כן, כן, זו פסיקה ששופט פדרלי העביר, מה שיוצא מזה הוא שזה נותן תיאורטית את האפשרות ל-MPAA לתבוע אנשים על רק על אמבד, הטמעה של וידאו בתוך האתר שלהם, או וידאו שיש עליו זכויות יוצרים. כן, ש-MPAA פה jump the shark, אבל יכול להיות שהם, יש איזה קופירייט, אני מבין את זה, אז אני יודע. אוקיי, אנחנו עוברים לתרבות, הפגינה שבה אנחנו מדברים על תרבות דיגיטלית, תרבות אינטרנטית. בואו נתחיל עם הסיפור שאתה רצית לדבר עליו. מיינד קונטרול, שליטה במוח, נכון? שליטה בתודעה. כן, אבל זה, זהו. תקים איזשהו מאמר שנתקלת בו, אומנם הוא לא הכי טכנולוגי בעולם, אבל יש לו קשר עקיף לטכנולוגיה, אנחנו גם נדבר על זה בקשר היותר קונקרטי שלו, של מחשב שמדמה מחשבות, אבל בואו נדבר באמת מהמאמר הזה, מאיפה זה הגיע, סוגיות אתיות, בנוגע לשימוש בצבא, נכון? במיינד קונטרול? כן, הדברים האלה, אתה יודע, כמו שהרבה מהטכנולוגיות חדשות מתחילות, הן במסגרת צבאית. אבל זה יותר, זה מאמר שנתקעתי בו על יותר המצב כרגע של כל ההתקדמויות שיש בנושא ה-neuroscience, של כל העניין של הצבים והמוח, וזה שזה מתקדם למציאות שתאפשר שליטה מוחית, באופן תיאורטי. יש התקדמויות בשנים... חיילים שהם שטופי מוח והולכים... כן, או חיילים, או אם אתה רוצה לדבר על עניין של, אתה יודע, להשפיע... להכניס מישהו שישפיע על פוליטיקאי מסוים באיזושהי מדינה איפשהו, זה לא רק על החיילים עצמם. אז זה יותר... אל תדבר על הטיפ הארטי, חכה, אל תדבר על הטיסטם. כן, אז זהו, זה יותר, זה מדבר על העניין האתי מאחורי זה, אבל כן, הדוגמה שהעלית זה יותר בכיוון של הקריאת מוחות, שזה איזשהו ניסוי שעשו בזה שהשתמשו במכונת FMRI, שזה המכונת, אתה יודע, עם סריקת מוח, magnetic resonance imaging שמשתמשים בה בשביל לסרוק, רואים לפעמים את התמונות האלה שסורקים את המוח, שהראו תמונות לאנשים והתמונות
היה דמיון מסוים בין התמונות שהראו להם לבין הסריקות שהצליחו, לדברים שהצליחו לסרוק מהמוח שלהם בזמן שהראו להם את התמונות. שזה בעצם בצורה מסוימת לקרוא את המחשבות שלהם, או כל הדוגמנות הללו. אז זה יותר הכיוון הזה של הנושא האתי מאחורי. כן, מלבד הנושא האתי, ששוב, אני חושב מאוד, אתה יודע, הוא מכניס אותנו למצב שבו, אתה יודע, אנחנו, אין לנו כבר חופש הבחירה, שזה, אתה יודע, זה המהפכה הגדולה של המהפכה הליברלית, שאנחנו, יש חופש בחירה, ולמעשה זה מבטל, או עלול לבטל את חופש הבחירה של בני אדם, כי אין להם שליטה. כן. שולטים להם על המוח. אבל אני הייתי רוצה לקחת את זה מכיוון אחר דווקא, שלמעשה, ככה שהעלית את הנושא הזה של המיינד קונטרול וקריאת מחשבות וזה, אמרתי שאני חושב שבעצם היום בשביל לקרוא מחשבות של בן אדם ברמה מאוד, מאוד נמוכה, מספיק להיכנס לחשבון הפייסבוק והטוויטר שלו, אני חושב, בהרבה מובנים, כי הוא סוג של חושף את החיים שלו, את הדעות שלו, את המחשבות שלו, את החיים שלו באיזשהו אופן. ואני חושב ש... וגם נגיע עכשיו לנושא הבא שלנו בהקשר הזה, שאולי ברגע שיש לך את כל המידע הזה, אולי יהיה לך יותר קל להבין את הלך רוח שלו, אולי לא להבין, אולי לא לשלוט במחשבה שלו, אבל להבין את הלך הרוח שלו, ואתה יודע, בעזרת מה שהוא פרסם בפייסבוק, בטוויטר, ביוטיוב, לבנות לו איזשהו אני מקוון כזה, איזשהו קיום אינטרנטי, ולראות זה. למרות שבאותו, ככה באיזושהי כוכבית קטנה, אני יכול להגיד שלפעמים העני המקוון, הקיום האינטרנטי שלנו, הוא לא בהכרח הקיום החיצוני שלנו. כן, זה משהו, בעיקר לא בדוגמאות של המרגלים שרגלו אחרי החבר'ה מנאטו, או החבר'ה מהאום. כן, נגיד. הפרופיל האמיתי של האנשים שלנו. כן, אתה יודע, גם בהקשר הזה, אבל... אוקיי, אז בוא נעבור לנושא הבא, שיכול להיות שהוא גם באיזשהו אפילו עקיף קשור לנושא הקודם. אני רוצה לדבר על האינטרנט כמחנך הגדול של המאה ה-21, אולי אפילו של סוף המאה ה-20, עם המונח הנורא נורא קצר, זה גוגלי, שגם אנחנו משתמשים בו, תגגל את זה. ככלי לידיעת עובדות, זאת אומרת, אם זה כתוב בגוגל זה נכון. הרבה פעמים אנחנו מתייחסים לזה, הרבה פעמים אנחנו מעצבים את התפיסות עולם שלנו, את הדעות שלנו, על פי זה שאם ראינו את זה בגוגל, או ראינו את זה בוויקיפדיה, או ראינו את זה אפילו כמובן באתר עם איזושהי אתר רלוונטי, או אתר עם איזושהי, אתה יודע, שיש לו איזה קרדיט גבוה, אז אנחנו מקבלים את זה כעובדה ותודעה, וגבשים תודעה, ובנוסף לזה גם הרשת החברתית שאנחנו חברים בה עוזר לנו לגבש תודעה, לא מזמן, כל הזמן אני נכנס לקבוצות שמעלות איזה סוגיות חברתיות, אזרחיות, פוליטיות וקהילה שאני לא מכיר אותה, זאת אומרת, זה לא בני משפחה, זה לא חברים, זה לא אנשים שאתה לומד איתם, זה לא אנשים מהעבודה, אנשים שהם לא בבית או במגע פיזי. כן, חברים מהאונליין. כן, עוברים לך לגבש דעות ולחשוב על נושאים ולחשוב, ואתה יודע, ממש לגבש דעות ותודעה שאתה יודע, שלפני זה לא יכולנו לדעת את זה. ועוד פעם אני חוזר גם לעניין של הגוגלית, ואתה גם משתמש בגוגל, בכלי הטכנולוגי שיעזור לך לדעת מה נכון ומה לא נכון. זאת אומרת, זה כלי שלא היה לנו את האופציה לפני זה. היינו או מקבלים את זה מהטלוויזיה כמו שזה. אגב, עדיין רפובליקנים, סתם, אני ממש כל היום נגד רפובליקנים. אגב, רפובליקנים מקבלים את התודעה שלהם מפוקס, ואתה, לדעתי, פוקס ניוז, ולדעתי, אתה אמרת לי בזמנו, שלחת לי איזו ידיעה שאומרת שהם הכי פחות מעורים, אנשים שרואים טלוויזיה בפוקס. כן, היה איזשהו סקר מסוים שהדגים את זה ש... ומעניין אותי לדעת אם אנשים שגולשים הרבה זמן באינטרנט, או לא יודע, כמה שעות באינטרנט, האם הם יותר מעודכנים?
ואני חושב ש... אני חושב שכן, אתה יודע, תחושתי כן, אני לא בטוח. אני חושב שזה יותר גם איפה, אם אתה, אתה יודע, דוגמה של טלוויזיה, אתה מגביל את עצמך למקומות, נגיד, לדוגמה כמו Fox News, אז אם אתה גולש אונליין ואתה מגביל את עצמך למקומות כמו Fox News, לאתרים שלוקחים את החדשות שלהם משם, אז אתה תהיה, אתה יודע, באותה צורה, אתה... תדע פחות ממה שקורה. כן, אבל אתה יודע, נגיד, על גיב, על אנשים כמו גוגל הרבה, גיב, אולי הם... שוב, אתה יודע מה, קשה להגיד, אבל אני רק חושב שעוד פעם, אולי אנחנו יכולים בהקשר דרך להגיד שבאמת זה כלים שעוזרים לנו לגבש תודעה, אולי לחזק את התודעה שלנו גם, והם כלים שלא היו קיימים בה. זאת אומרת, פעם באמת היו מתפתחים עם פני המשפחה, עם חברים לעבודה, או עיתונים, דברים כאלה, והיום האינטרנט היא, אתה יודע, גוגל היא, או... talk to me about it, דבר איתי על זה בפייסבוק, בוא תכנס לקבוצה הזאת ונראה מה קורה. טוב, אני רוצה לדבר על הפוליטיקה החדשה של האינטרנט, ופחות יותר הייתה בשורה של הנשיא האמריקאי, שגם עכשיו מקורות חדשות, ברק אובמה, הוא בעצם זה הגל שלו, זה הבשורה הטכנולוגית אולי אפשר להגיד, למרות שיש לך גם, בוא נדברנו על הביקורת שיש לך, זה קצת social war שיש שם. כן, יש הרבה, ראינו את זה, את הדוגמה הזאת בכל האתר הזה שהשיקו ה-online petitions, בעצם המחאות העצומות הללו, ה-online של הבית הלבן, שבסופו של דבר מה שיצא מהם, זה עדיין רץ, אבל אם הם היו מקבלים מספיק חתימות, אז הם היו מקבלים תגובה מהבית הלבן, אבל התגובות היו בעצם להגיד את מה שהבית הלבן אומר גם ככה, אבל שם. השאלה אם אנחנו באמת, אולי אובמה, אולי אם אובמה זה לא יגיע, ואולי אם הנשיא הבא, שוב, הנשיא הבא כנראה, לא יודע. מי שלא יהיה. כן, הנשיא שאולי הדור שאחרי אובמה, אולי כבר יהיה באמת. נראה לי שזה ייקח אולי קצת יותר זמן. אני בהחלט חושב שבמקרה הזה, אתה יודע, אירופה יותר מתקדמים לכיוון הזה, אבל גם יש להם את ה... אתה יודע, צעדים אחורה, כמו שנגיד עם הסיפור הזה שראינו בשבוע שעבר, על זה שהם אוסרים על, אתה יודע, מה שנקרא, התוכנות, אתה יודע, רוצים להפוך תוכנות פריצה ללא חוקיות, אבל יש להם גם את הדחיפה הזאת לפחות, זה היה האיחוד האירופי, אבל לפחות יש את הממשלות הספציפיות של, אתה יודע, צרפת, הונגריה וגרמניה, דברים כאלה שהם דוחפים לכיוון הזה של קוד פתוח ויותר שקיפות. אז רציתי באמת לדבר על שני צדדים של אותו מטבע, על הצד הטכנולוגי של הפוליטיקה וצד הפוליטי של הטכנולוגיה. זאת אומרת, על הפוליטיקאים שמגיעים עם הטכנולוגיה, כמו ברק אובמה שמשתמש ביוטיוב ופייסבוק וטוויטר, ואפילו התוודה שהוא לא מכמה פיזו, לצד... הוא עושה גם כמה... הוא עושה איזה הנג-אוט, גוגל הנג-אוט? כן, שזה כבר היה... he jumped the shark. לגמרי. ומצד שני גם על הטכנולוגיה של הפוליטיקה, על הצד הטכנולוגי של הפוליטיקה, שמאפשר לנו אוקיפי וול סטריט. זאת אומרת, שמאפשר, אתה יודע, לגבש גם תודעה פוליטית, וגם פעילות פוליטית באמצעות הטכנולוגיה, זאת אומרת, באמצעים שלא הכרנו לפני. וזה קשר אותנו לנושאים הבאים, עכשיו אני רוצה לעשות את זה הפוגה קולנועית קצרה, קולנועית טלוויזיונית, ולדבר על יוטיוב. יוטיוב הפך להיות איזשהו מקום שבו הקולנוע, הטלוויזיה, כל המדיה המצולמת, כל הוידאו, הפך להיות מה שמגדיר את הוידאו, למעשה, מחדש. זה כבר לא טלוויזיה, זה גם לא מתפקד כטלוויזיה, זה לא קולנוע, זה בטח לא מתפקד כקולנוע. ואמרתי, בואו נדבר אנחנו, זה הסגמנט של התרבות עכשיו, תרבות. בואו ננסה להבין מה קורה שם. אתה צוחק עם השם, אני מבין. כן, אמרנו כבר כמה פעמים, יש לכם שם יותר טוב, אז אנחנו פתוחים להצעות. ואני לוקח את זה קצת צעד אחורה, כאשר תיעדתי בווידאו את המחאה החברתית בישראל, בקיץ, של 2011, העליתי כל פעם קטעים לעמוד ביוטיוב, יצרתי עמוד יוטיוב שבו מתועד, אני מתעד את הדברים,
ורציתי לעשות מזה סרט, כל פעם, גם אנשים שצילמתי, תמיד שאלו אותי, מה, אתה הולך לעשות מזה סרט או משהו, ובהתחלה אמרתי, כן, יכול להיות שכן, וגם חשבתי באמת לעשות סרט. ואחרי כמה זמן ראיתי שבעצם הערוץ עצמו מתפקד כאיזה סוג של סרט, זאת אומרת, או לא סרט, אתה יודע, אני לא יודע איך להגדיר את זה, כי חלק באמת יש שם קטעים שהם פשוט קטעי אווירה כאלה, אתה יודע, שהם מתפקדים בפני עצמם. יש קטעים שהם רעיונות, יש קטעים שהם המשך של משהו שצילמתי לפני, של איזשהו תהליך הדרגתי. אבל מצד שני אמרתי, הערוץ יוטיוב הזה שלכאורה זה... אני מניח שמבחינת יוטיוב עצמם, הם בסופו של דבר אמרו, אוקיי, בואו, הוא צריך מקום לאחסן את זה, אנחנו לא יכולים סתם לזרוק את זה, יש ערוץ, צ'אנל, אבל זה לא באמת ערוץ טלוויזיה, זה לא מתפקד כערוץ טלוויזיה, אתה יודע. כן, זה לשים את הכל תחת איזושהי מטריה. כן. ופה אני חושב שזה מותח את הגבולות של הקולנוע, כי זה לא, כי זה לא סרט קולנוע, אבל אתה כן יכול לחוות את זה כל קולנוע, אתה יכול לשים את הכל בפלייליסט, ופשוט לשים, אתה יודע, זה lean back כזה ולראות את הכל, כל מה שצילמת. כן, ויש ניסיונות פה ושם שאני רואה שמנסים להקים ממש ערוץ מסוים, לעלות לתוכניות, אבל גם קטעים, אתה יודע, קצרים כאלה של דקה או שתיים בין התוכניות הללו, וממש לעשות משהו שרץ 24 שעות כזה. אז כן, אני אומר, אני חושב שבאמת, שזה משהו שאני לא חושב שאפילו יוטיוב עצמה נתנה לזה את הדעת, כי היא גם הלכה, היא הלכה במובן הכי בסיסי, פשוט קרא לזה צ'אנל, כאילו זה טלוויזיה, אבל גם היה את הקטע שבאמת היה, גם ביוטיוב, אני חושב שהיה איזה מין לין-בק, אני חושב שקראו לזה נכון, או משהו כזה, שאתה סתם מיוטיוב ואתה כאילו צופה בזה כמו טלוויזיה, אפילו יוטיוב ראתה את עצמה לדעתי כטלוויזיה, או כסוג של טלוויזיה, כן, יש את השילוב הזה של, יוטיוב בתוך מוצרים כמו גוגל טיווי. כן. שזה, כן. אבל אני חושב שלדעתי יוטיוב היא קטגוריה נפרדת, היא מגדירה מחדש את עולם הוידאו. זאת אומרת, אתה יודע מה, אני אפילו לא אתן את הקרדיט הזה ליוטיוב. אני חושב שהגולשים של יוטיוב מגדירים מחדש את הוידאו. כן, זה כל העם. כמעט כל התוכן שם הוא, כן, הוא של הגולשים. אתה יודע, יש כמובן את התוכן הזה, התוכן בתשלום גם, שיש סרטים שאתה יכול לראות ביוטיוב, סרטים ממש, סרטים כמו, שאתה יכול להשיג כמו בנטפליקס ולקנות סרטים, זה, אבל כן, הרוב התוכן הוא, כן, של הגולשים, ואתה יכול ליצור לעצמך, יש כאילו, יש תוכנות כאלה, כמו לדוגמה מיניטוב, שזה בעצם, אתה יודע, לשים לעצמך איזשהו, לעשות איזה חיפוש כללי ואז להריץ, אתה יודע, במסך וידאו כזה, את כל הדברים שם דרך יוטיוב. אבל כן, זה עדיין, אני חושב שזה קצת רחוק מזה, אין עדיין את ממש את הסוג של הסדר הזה, שבעצם אתה יכול להכניס, אני רוצה לראות את הערוץ הספציפי הזה ולהכניס את הכל שם, ולראות את זה. אני חושב שזה טוב, זאת אומרת, אני חושב ש... שדווקא המצב הזה של יוטיוב כרגע, שזה לא, זה לא טלוויזיה, זה משהו אחר, זאת אומרת, ואני חושב שכולם מבינים את זה, זאת אומרת, זה משהו שנורא ברור לאנשים איך זה מתפקד, אני חושב. זאת אומרת, מנוע חיפוש, ותמונות, ועניין, כאילו, זה גם קהילה מסוימת, וגם יש את השפה של יוטיוב, והמון ניסיונות, שאנשים גם לוקחים סרטים ועורכים, אתה יודע, כמו שהיה את הבחור הישראלי הזה, קוטי, שיצר קליפים, מכל מיני קטעים שהוא מצא ברשת, ואני חושב שעורכים סרטים מאנשים ביחד. וגם רציתי עוד דוגמא, כי יוטיוב היא דוגמא קלאסית לזה, תיעוד כאקטיביזם, זאת אומרת, אנחנו רואים את זה גם, אני חושב, פועלים, נגיד ב-Occupy Wall Street ובמחאה החברתית, אנשים, התיעוד עצמו, השימוש בערוצים של יוטיוב, הם כלים להשמיע קולות של אנשים שלא שמעו, הם כלים להזמין אנשים למחאות, הם כלים לתעד נגיד אלימות משטרתית, או דברים שהתקשורת לא נמצאת בהם, כל מיני הפגנות זמיחות שאף אחד לא טורח לשלוח עיתונאי, או לתעד, כמו שאמרתי, אלימות משטרתית, אני מכיר בחור אחד ישראלי למשל שמתעד את הרכבת הקלה בירושלים והוא מתעד שם כל מיני פקחים שמתעמרים לכאורה בנושאים
והוא מעלה את זה לדיון, זה הופך להיות דיון, דיון, דיון ציבורי, זאת אומרת, אנשים, ואתה יודע, אנשים גם יש להם קול להביע את המחאה שלהם, וגם, זה עוזר באמת, אחד הדברים שכתבתי פה, להעלות נושאים לדיון ברשת, זאת אומרת, זה, העניין פה זה לא רק הכלי הזה, זה גם כלי שהופך את הגולש למי ש... אומר, אוקיי, סדר היום הוא כזה וכזה וכזה. אני רוצה לדבר על, על הרכבת התחתית בירושלים, הרכבת הקלה בירושלים. אני זה שקורא את סדר היום. אתה יודע, זה שינוי תפיסתי גם. לא יודע אם שמת לב, שנינו סובלים קצת מפרוקרסטיניישן, דחיינות. ועכשיו, אם הרשת זה המקום האולטימטיבי של דחיינות ברשת, אני... צריך לבדוק את הדבר הזה, כמה היא הגדילה את הדחיינות באינטרנט. אבל אתה יודע, אני לא הולך להתעסק בזה, אני די אסבק, בגלל שאני פרוסטינטי כל הנושא הזה. אבל זה פשוט עלה לי בזמן שהתחלנו לכתוב את התוכנית ולדבר עליה וזה. אז חשבתי באמת כמה האינטרנט הוא מאיץ דחיינות, כמה הוא גורם לנו לקפוץ, כמה הוא כזה, זאת אומרת, הוא לא... הוא לא נותן לנו לנוח במקום אחד, הוא... יש אומר לנו, תקפוץ מנקודה לנקודה, תקפוץ מנקודה לנקודה, בהרבה פעמים. למרות שאתה יודע, אני לא יודע, גם בהקשר הזה הוא קצת השתנה, זאת אומרת, היום אתה יכול למצוא את עצמך יושב ורואה שעה סרט ביוטיוב, איזו הרצאה ביוטיוב, או בטן. כן. אבל זה עדיין... כן, זה... זה בטח דוחה משהו שהיית צריך לעשות באותו זמן, השעה הזאת כנראה. כן. ומשהו אחרון, דיברנו על תיעוד, דיברנו על יוטיוב, דיברנו על דברים, אני רוצה לדבר קצת על, אנחנו, על, על הזיכרון באינטרנט, פרויקט שאני ככה כבר כמה שנים מנסה לקדם, זה נקרא פרויקט עדות. הרעיון זה בעצם הנצחה של עדים אמיתיים, אנשים שהיו שם, שמדברים בקולם, שמספרים את החוויות שלהם מאירועים היסטוריים או אירועים שקרו במה שאפשר לכנות אותו עם ישראל או כזה, ואני רוצה לדבר על העניין הזה של העדות מקוונת, על המשמעות של זה, בקשר לזה שבעצם העניין הזה שכל אחד יכול לגשת לעדות, כל אחד יכול לראות אותה, וגם כל אחד יכול לראות אותה איך שהוא רוצה לראות אותה. זאת אומרת, היא לא מפולטרת, היא, אתה יודע, זה one shot, בן אדם אחד רואה את זה, וזה קצת, לדעתי, מתחבר באיזושהי מגמה של, גם דיברתי על זה פה, על התיעוד כאקטיביזם, ותיעוד ככלי להנציח, לזכור ולהזכיר, אנחנו גם מתקרבים עכשיו למועדים של יום הזיכרון וכדומה, אז זה גם משתלם ככה. מבחינת תזמון, ופה אנחנו מסיימים בעצם, יש לך איזושהי תובנה חדשה? לא משהו כזה טוב, לא? אין לא. משהו מיוחד. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם, ונפגש בתוכנית הבאה, להתראות. להתראות.